אז השאלה נשאלת, למה דווקא בפרשת השבוע, פרשת ויקהל, התורה מצווה אותנו, ויקהל מלשון התקהלות, שכולם התקהלו כדי לומר להם דבר חשוב. מה הדבר החשוב? אומרת התורה, הדבר החשוב זה ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון להשם, כל העושה במלאכה יומת. ואחר כך התורה ממשיכה, לא תבערו אש, בכל מושבותיכם ומשבות. מה הנקודה של שבת? לומר לך, אומר המדרש, שהשבת היא שקולה כנגד כל המצוות כולם. השבת, אם אדם שומר שבת, אפילו עבד עבודה זרה, הלך וכפר בהשם, ועבדה השתחווה לפסל ולבודה ולצלב, ונשק את העבודה. אם הוא שמר שבת, כפר בכל העבודה זרה, והוא נקרא, עכשיו מחו לו, כל המצוות נמחלות, נמחקות לו בזה שהוא שמר שבת. עכשיו, כיוון שהשבת שקולה כנגד כל המצוות, אמר להם, תצווה את כל עם ישראל שישמעו את הדברים. ויקהל משה את כל עדת בני ישראל, ואמר להם, אלה הדברים, אז עוד ששת ימים תעשה מהם. השאלה, או, יפה, למה הוא אומר לפעמים עדת ולפעמים הוא אומר בני? עדת זה הכוונה כל יהודי ויהודי, לא רק בני ישראל המובחרים. בני ישראל זה לשון יותר מכובד, יותר מובחר. עדה, מלשון עדה, מלשון אנשים פשוטים, חוטבי מים, עצים, אנשים שעובדים, אנשים שהיית מזלזל בהם. הוא אומר, השבת היא נתונה לכל יהודי ששומר שבת, הוא נקרא בן מלך. לא משנה. את כל ה... יפה, יפה מאוד. אז עכשיו אומר, ששת ימים תעשה. למה הוא אומר תעשה ולא תעשה מלאכה? הרי ששת ימים, אדם עובד. אדם עכשיו בנאי, חקלאי, נגר, פחח. הוא עובד, הוא עושה מלאכה. הייתה צריכה, התורה צריכה לומר, ששת ימים תעשה מלאכה. לא תעשה, כאילו המלאכה נעשית לבד מאליה. זו השאלה השנייה. על זה מתרצים, ששת ימים תעשה מלאכה, ממשילים את זה משל לאדם שיש לו בית חרושת. הבית חרושת עובדת כל השבוע, 7 כפול 7. 24 שעות, הבית חרושת עובד. אומרים לו, תשמע, שבת אסור, צריך להשבית את הבית חרושת. מה הוא אומר? אם אני אשבית את הבית חרושת, אז לא יהיה לי פרנסה, למה עד שאני אדליק את המכונות, ועד שאני אפעיל את המכונות, זה לוקח כמה ימים. אני לא יכול. השבת חייב לעבוד. למי באו? באו לחפץ חיים. סיפור שהיה. החפץ חיים שמע את הסיפור, בא אליו בעל בית חרושת. אמר לו, אני לא יכול להשבית את העבודה, השבת זה חלק מהפרנסה, אני חייב שזה יהיה בשבת. אמר לו, כתוב ששת ימים תעשה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת, שבתון להשם. כל העושה מלאכה יומת. אמר לו, נו, מה אתה רוצה להגיד לי? שפסוק אחד ישבית לי את כל המפעל של המיליונים שאני מרוויח ושאני עושה עסקים של מיליארדים בכל העולם, אני שולח במפעל הזה, במפעל של זכוכית. אמר לו, כן, פסוק אחד יכול להשבית לך את כל המפעל. אם הקדוש ברוך הוא אמר, אז אתה צריך לקיים. אבל זה הפרנסה שלי, זה... אמר לו, אין פרנסה, אין כלום. יש הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, אתה מחויב, אתה יהודי, אתה מחויב לשבות. אמר לו, כבוד הרב, אני מצטער להגיד לך, אולי תיתן לי כמה שבתות לפחות שזה יעבוד. ואמר לו, מי אני? אני אחראי על השבת, אני הקדוש ברוך הוא, אני אלוקים. אלוקים ציווה. אלוקים, תגיד לקדוש ברוך הוא, הוא ציווה על השבת. אמר לו, טוב, הוא לא רצה לשמוע, לא רצה לקבל. הלך על הנייתו, המשיך לעבוד. שבת, לא שבת, המשיך. אותו חודש, בתקופה הזאת, שהיה ויכוח עם החפץ חיים ואותו הבעל בית חרושת, נכנסו הפולשיקים, זה קבוצה של שודדים כאלה, ופלשו על כל העיר. לקחו להם את הכל. לא השאירו, מי שלא נתן להם, הרגו אותו. וכולם ברחו משם. לא היה אחד שנשאר, אלא מפעלים, רוקנו אותם. בקיצור, שדדו ורצו.
עכשיו בעל הבית חרושת, מגיע בבוקר כדי לראות מה קורה עם המפעל, אומרו לו תברח מהר, באו הפולשקים האלה והורגים וטובחים וגונבים, הוא ישב ברח עם הרגליים, לא נשאר לו כלום. לא בית חרושת, לא מפעל, לא מיליונים, לא שום דבר. אז למי הוא בא? לחפץ חיים. החפץ חיים היה שם ברדי. הגיע אליו, אומר לו, החפץ חיים, אפשר להיכנס? הכניסו אותו, אומר לו, כבוד הרב, אתה צדקת. הפסוק אחד יכול להשבית את כל הבית חרושת שאני, כל המשכורות וכל הרווחים וכל על השבת. אבל פסוק אחד בתורה יכול להשבית. ועכשיו ראיתי את זה בעיניים. אמר לו, מה קרה? אמר לו, כך וכך, נכנסו, שדדו, ואין אף אחד. ברחנו, לא נשאר כלום, לא נשאר מפעל, לא נשאר שום דבר. ברחו כל עוד נפשם, לפחות הציל את עצמו, לפחות לא הרגו אותו. אז אומר, מכאן אומרים, ששת ימים תעשה. למה כתוב תעשה בצרה? לא כתוב תעשה. בגלל שלא אתה עושה. המלאכה של ששת ימים היא תלויה ביום שבת. אם אתה שומר את השבת, אז השישה ימים, הקדוש ברוך הוא נותן לך ברכה, וזה כאילו נעשית מאליה. אתה מרגיש רווחים, אתה מרגיש ברוך השם, אתה מסודר, הקדוש ברוך הוא מסדר אותך. תראו אנשים ששומרים שבת, ותראו ברוך השם, אתה רואה בתים ששומרים שבת, ולא עובדים, ואברכים, ולומדים תורה, כל מתפרנסים כמה, איך אומרים, זוזים. 2,000, אולי 3, גג. אבל מה? מצד שני, אתה רואה שזה קצת, משכורת קטנה. מצד שני, אתה רואה, בגלל ששומרים שבת, כמו שצריך, לומדים, אוכל אחות שבת, זה, מה אתה רואה? ברכה. פתאום אתה רואה ברכה, ויש לו, לא חסר לו, וברוך השם הוא מתפרנס, וברוך השם יש לו ילדים, וברוך השם יש לו דירה, ויש לו רכב. איך? מאיפה? מה? מי? מו? איך? איך הוא סוגר את החודש, איך הוא לא סוגר, כן סוגר. זה המציאות. למה? מי שנותן את הפרנסה זה הקדוש ברוך הוא. מי שנותן את הברכה זה הקדוש ברוך הוא. ולמה? בזכות השבת. ששת ימים מתברכים בזכות השבת. לכן הוא אומר, ששת ימים תעסק במלאכה. למה? בגלל ששבת שבתון יהיה לכם קודש. בגלל שהשבת היא קודש, אז אני נותן לכם ברכה בכל השישה ימים. זה מה שאומר. וביום השביעי, עוד נקודה קטנה, לפני שאני מתפלל, עוד נקודה קטנה, מה זה לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת? לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. ראיתי פירוש יפה ונחמד שאומרים אותו על פי המקובלים. זאת אומרת, לא תבערו אש, אסור להדליק אש, אבל יש עוד פירוש. אש, ידוע שאש זה אש המחלוקת. כשאדם יושב בבית בשבת, עדו עכשיו עם אשתו, עם הילדים, עם המשפחה, מה יש להם לעשות? תגידי, כמה קנית את זה? למה? אמרתי לך, אל תקני ממנו, הוא יקרן, את לא מבינה? אומרת לו, אתה לא מבין, אתה איפה הראש שלך? מה אתה רוצה? אני פה לבד, רק אני קונה, אתה כל היום לא פה. ואז אומר לה, אז היית אומרת לי, אני הייתי קונה, את רואה שזה יקר. את תקני חד פעמי. יש לנו זכוכית, ליברמן, העלת המחירים, את רוצה שאנחנו נמות? אז אמרתי לך לא לקנות חד פעמי. אז מה אתה רוצה שנעשה? תקני זכוכית. מתווכחים. עכשיו, שבת הוא בבית, הגבר בבית, אין על מה לדבר, ומתחילים מחלוקת. זה אומר ככה, והיא אומרת לו ככה, והוא אומר ככה. אומר הקדוש ברוך הוא, כיוון ששבת נכנסת, צריך מאוד מאוד להיזהר, לא תבערו אש המחלוקת. בכל מושבותיכם, מתי שאתם יושבים בבית ליד השולחן שבת, בכל מושבותיכם ביום השבת. למה? אומר האריזל, כשאדם מבעיר אש המחלוקת כאן בשבת, כאילו הדליק למעלה את האש. פה הוא כעס, עצבני. וכתוב שאסור להסתכל בפני אדם שהוא כועס. למה? שורע עליו הסמך מם, סדרה אחרה. יוצא השכינה, יוצאת ממנו, ושורע עליו טומאה. אסור להסתכל בפנים שלו, למה? אתה יכול לקבל, אומרים שצריך להיזהר מעין הרע. אדם יש לו עין, שהעין שלו, אם הוא מסתכל בעין הרע, זה מסוכן. עשו פעם סקר,
לקחו בן אדם והרעיבו אותו בחוץ לארץ, גויים. שמו אותו בית כלא, 3 ימים לא נתנו לו לאכול. הרעיבו אותו עד שימות, אני יודע מה. 3 ימים הבן אדם בכלא הולך גובר מרעב, מה עשו לו? הביאו לו לחם, שמו לו איזה אחרי זכוכית. שיסתכל על הלחם, והוא מסתכל, רוצה לשבור את הזכוכית, הוא לא יכול. בכלא, רק מראים לו את הלחם. הוא מסתכל על הלחם, מסתכל, ככה. והוא לא יכול לאכול את זה. הבן אדם, זה אסור לעשות את זה. זה צער, צער נורא. 3 ימים בן אדם לא אכל כלום. אתה מראה לו את הלחם, עם אחרי הזכוכית, והוא לא יכול לנגוע בזה. אחר כך כנראה עומד בכלא, לקחו את הלחם הזה, המדענים, ובדקו את הלחם. בדקו אותו וראו בו במדע מיני רעלים, כמה רעלים יש בתוך הלחם. שהוא הכניס עיניים בלחם, כולו נהיה רען. ובמציאות הפך לרען, הלחם הפך לרען. מה בן אדם יכול בעיניים, כמה יכול להזיק בעיניים שלו. לכן אסור לאדם להסתכל, כן, מי שאוכל אותו היה יכול למות. רעל, בעיניים הוא הכניס רעל. אומרים שיש כוח לאדם על ידי הדמיון, על ידי הכוח הנפשי שבו לעשות דברים, ואדם לא יודע שיש לו את הכוח הזה. לכן אסור לאדם להסתכל בעין, בקנאה על מישהו, קנה אוטו, זה קנה ככה, זה למה ככה, למה זהו יש לו ילדים ואני זה, למה הוא זכה. אסור לאדם, למה הוא מכניס עין וחס ושלום בשמיים, דנים את האדם, מגיע לו, לא מגיע לו, ואז לוקחים לו. אם לא מגיע לו, יכול להיות, בגלל שהוא עשה עין, והיה כואב לו, וצר לו, אסור, אסור. לכן, זה בגמרא, הלכה אומרת שאסור. לכן, רבותיי, זה 6 ימים תעשה מלאכה, כאילו אתה תברא, תתברך בזכות השבת. השבת קודש מקדשת אותך, ואת תתברך. במה? פרנסה, עושר, בריאות. רק אתה ביום שבת תנוח. מה זה לנוח? לא לישון. תנוח מנוחת הנפש, מנוחת הגוף. אתה יושב, לומד, קורא, קורא הלכה, קורא משנה, קורא זוהר, קורא עלונים של שבת. העיקר להגיד דברי תורה, לא לדבר על שטויות. אבל אם כתוב שבשבת אסור לדבר דברי חול. למה? אם תדבר דברי חול, אתה עושה את השבת כמו ביום חול. אתה מזלזל בשבת, מחלל את השבת. ודבר שני, לא, מה הנקודה? הנקודה היא, אם אתה דבר דברי חול, תבוא להתווכח. לדבר על זה, לדבר על זה. לכן אסור לדבר דברי חול. אתה בבית, מה איתך לעשות? דברי חול, בסוף תיכנס לכל מיני ויכוחים. זה על דרך הרמז. אני אומר, אנחנו לא כאלה, אנחנו מדברים. כל מיני דברים, לא שעל כדי כך. אבל להמעיט. להמעיט. זה נקרא שמירת שבת בדיבור. שלא יהיה דיבורך של חול, כדיבורך של שבת, כדיבורך של יום חול. יהיה רצון שנזכה לקדש את השבת, לקיים את מצוות השבת, והקדוש ברוך הוא יברך אותנו בברכה, ברוחניות ובגשמיות, אנחנו והילדים, ויציל אותם מכל המזיקים מהרחוב הזה, מהטומאה שיש היום, שיציל אותם וישמור אותם, שישמרו קדושה ויהיו יהודים צדיקים. וכן יהיה רצון לומר אמן.